שלום רב, מאזינות ומאזינים, וברוכים הבאים לפרק נוסף במעורר מחלוקת. בפעם אני שמח לשוחח, להתארח אצל חבר מאוד מאוד טוב, איציק הראל. אנחנו ננסה לעשות פה איזושהי שיחה קצת יותר חברית, אבל שכן מתעסקת עם הרעיונות ועם הדברים שקורים במדינה, עם האקטואליה. אבל זה משקף המון שיחות שלאיציק ולי יש כבר המון שנים. אני אספר ממש בקצרה, איציק נולד למשפחה חרדית מהציבור הספרדי, אבל מהאחוז מה שנקרא, יהיו כאלה שיקראו לזה משתכנז, אבל האליטה שכן הלכו לישיבות אשכנזיות מאוד רציניות ונחשבות. פונוביץ', ובאיזשהו שלב הוא יצא בשאלה, למרות שאתה לא אוהב את זה. כן. נדבר על זה. כדי שכולם יבינו, אז הלכתי כן להגדרה. אני מגדיר את עצמי יהודי. סבבה, נדבר אולי גם על זה. לא יצא ולא שאלה ולא בטיח, יהודי אני. סבבה. הוא עורך דין במקצוע, הוא בשלן על, הוא היה בעונה הראשונה מתמודד של מאסטר שף, וסיים במקום חמישי, הבישולים שלו זה פגז, תמיד אני יודע לבשל, אבל אוכל שגרתי כזה. ואצל איציק, כל פעם שאכלתי אצלו, זה גם טעמים מיוחדים, תמיד טוויסט, שום דבר לא בנאלי, וכמו אצלי, וגם איזונים מדהימים. בקיצור, אני תמיד נהנה מכל מנה פשוטה כקשה. ואיציק בשנים האחרונות גם התחיל לעשות מוזיקה, טרנס, לא טרנס, טכנו. טכנו, סליחה, אני לא מבין כלום. אני ממש לא טרנסיסט, אחרת הייתי בנובה, תודה לאל. סגור לגמרי. וזהו, הוא יספר על עצמו קצת, ויאללה, בואו נתחיל. איזה כיף לראות אותך פה, שבתאי. טוב, זה שיחות, אנחנו הרבה פעמים, כבר שנים, 11 שנים כבר אנחנו מכירים. מאז שהתמודדתי במאסטר שף, אתה באת לראיון אותי פה במודיעין, בדיוק היית בשלבי גיבוש הזהות שלך. ומאז עברנו כברת דרך, אתה ואני. מדי פעם אני מוצא את עצמי מתקשר אליך כנציג השמאלנים או כנציג הימין. ובטח ובטח בתקופה האחרונה, ובטח עכשיו, לפני פסח, שאנחנו עוסקים בנושא היהודי. טוב, אני אספר על עצמי בקצרה. איציק הראל אוחנה. יליד בני ברק, בגיל 3 עבר לירושלים, בית וגני, אבא ראש ישיבה, ראש כולל, למד בפונוביז', המסדר קידושין שלו היה הרב כהנמן, הסנדק שלי היה רב חצקאל לוינשטיין, המשגיח, הנודע. גדלתי על ברכי הרב שך, כל כמה חודשים הייתי אצלו בבית, והוא היה מושיב אותי על הברכיים, בוחן אותי ואז נותן את סוכר לך ומדבר אליי בכל סבא. אני מאוד אהבתי את האיש הזה, מאוד מאוד אהבתי אותו, באמת. אני עד גיל בגרות הייתי מבקר אותו מדי פעם. אני לא אשכח שפעם באתי אליו כשהייתי בישיבה קטנה והייתי כולי מבולבל מה אני עושה ומה זה ומה זה, ואז הוא הסתכל עליי ונזף בי, וזו הפעם הראשונה שהרב שך נוזף בי, במילים אחרות אמרתי, תפסיק לבלבל את השכל, שב ותלמד. אז כן, הייתי מהמייסדים של ישיבה שנקראת תפארת התלמוד של רבי ברל שיינקר בירושלים, ישיבה מאוד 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 עילית של פונוביץ' בנשיאות מורון הרב שך שליטה. כמובן היינו שם כולה 4 פרנקים, כשאני הייתי מתוך איזה 100 ומשהו בחורים, כי נומרוס קלאוזוס מיוחסים. גדלתי בבית מאוד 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 אשכנזי, בוא נשים את הדברים על השולחן. זאת אומרת, כשאבא שלי רצה לדבר עם אמא שלי, שלא נבין, הוא דיבר איתה בפאקינג יידיש. סבבה, אבא עלה ממרוקו בגיל 3, סבא רב ראשי של קריית שמונה, אבא למד בפונוביז', אמא למדה בבני ברק, בסמינר, והם החליפו ביניהם מילים ביידיש. אני בתור ילד שמעתי את ההורים מדברים יידיש. בשבת, הזמירות לא היו אלא היו אוי אוי אוי, מה שנקרא, ועד היום הילדים שלי צוחקים עליי שאני מפזם להם את אדל או משהו כזה, אומרים לי, אבא, כל שיר שאתה שר יוצא לך אוי אוי אוי. השתכנסת עד הסוף. כן, אבל זה לא עזר לי, הייתי אחר, הם תמיד קראו לי שם פרנק איזה קרנק, פרנק מיטה קרנק. כמובן שאצל הליטווישרס לא הייתי יכול בכלל להיות חזן, שליח ציבור בישיבה, למרות שידעתי את כל המינוגים והכל, זה לא עזר לי.
באיזשהו שלב הפכתי להיות חוסיד, מה שנקרא. עזבתי את הליטווישרס והלכתי לעולם החסידי, הייתי גבאי של הטולנר רבה, ולמדתי בישיבת אצל רב שמעון למברגר, המקווה רוב בכפר עטה, שאני אוהב אותו אהבת נפש עד היום, שאדמו"ר ממקווה, נחשב דמות מאוד, איש שאני מאוד אוהב, באמת. בקשר? אני יכול לדבר עליו הרבה, בקשר. האדמו"ר מתקשר אליי כל שנה ביום הולדת שלי ואומר לי, יצחוק, ווסית זן מדיר, דיוס ביסטרום, הכסובים הקדושים, אתה רשמת את הכסובים ואיפה, טוב. אני מאוד אוהב אותו. באיזשהו שלב הוסמכתי לרבנות על ידי הרב משאש בגיל 21, ואז אחר כך החלטתי שאני רוצה להתגייס לצה"ל. רציתי מאוד ללמוד, לעשות משהו בחיי, אבל ידעתי שאם אני בישיבה אני לא יכול לעשות שום דבר. והדרך היחידה שלי לצאת לעולם היה לעבור דרך הצבא. ורציתי גם להוכיח לכולם שאפשר להיות חרדי בצבא. ועוד דבר, אחת הסיבות שהתגייסתי לצבא, זה בזמני היה ממש טרנד. משפטים שהיו מפוזרים בכל הארץ, גרפיטי. דרוס כל דוס, השמד כל חרד. אני לא אשכח אותי כחרדי, מסתובב עם פייס וזה בירושלים, וחילונים עוברים לידי ויורקים על הכביש ליד שאני עובר ואומרים לי המשתמט. אתה יודע, ואני מסתכל על, וואו, איפה אנחנו פעם, איפה אנחנו היום? היום כאילו, הזעם הכל כך חזק של החילונים טלטל אותי. מעניין אותי, כי אני לא נחשפתי לזה, זה אנקדוטלי, אבל זה מעניין. תמיד יש חוויה בהווה שאתה בקצה. ואז פתאום צצים סיפורים, כאילו אנחנו בשנתיים פסיכיות. במדינה, מכל בחינה, ואתה מדבר על השנאה, ומדברים הרבה על השנאה בין הקבוצות, ואני שואל, נדמה לנו שלא היה כזה? ברור שהיה, בוא, עזוב אותי. יפה, אני לא יודע. בוא, אני אגיד לך בקצרה רק, יותר מזה, יש לי חבר חסיד חב"ד, חבר יקר מאוד, ושוחחתי איתו לפני כמה ימים, שיחה ארוכה מאוד, ואז הוא בא ואמר לי על איזושהי שחיתות שקרה לפני כמה שנים, כאילו, ענה לי בווטאבוטואיזם, מה שנקרא, ומה אם? ואז אמרתי לו, מה, אתה רוצה להראות לי שחיתויות או פלגנות או דברים נוראים שקרו במדינה? בוא, על מלחמת אחים, בוא נלך לתקופת הסזון. בוא נלך לתקופת הקמת המדינה בכלל, שנולדה מדם של הלשנות ויהודים שהרגו יהודים. בוא לא נתבלבל. אם מדברים... אם מדברים כבר הכל על השולחן, ברור. אין... ושלא לדבר גם כן, אחרי תקופת המדינה, אני מדבר בתור, כשאני הייתי ילד, הנושא הזה של לא להתגייס לצה"ל היה נקודת מאוד גנאי, זאת אומרת, לא יכולתי ללכת ברחוב ולהרגיש גאה בחרדיותי. הייתי מתבייש בזה באיזשהו מקום, כי החילונים... שנייה, זה הציק לך? או שהרגשת, וואלה, אולי יש משהו במה שהם אומרים? לא, הציק לי הזעם שלהם. העוצמה? העוצמה. אוקיי. זה טלטל אותי. אני ראיתי שם אותנטיות, כאילו, ואז, כדי להוכיח, ואז למה לא התגייסתי כמובן? כי גדלתי בבית חרדי, צה"ל זה הסמי להזכיר. לא רק זה, אתה גם היית לגמרי יכול בקלות להיות היום באיזשהו לבל גבוה בהנהגה החרדית, הרבנית. אם היית ממשיך במסלול שהלכת בו, אני לא חושב שאני מדמיין. אין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל כשהייתי ילד נבחנתי על מאות ואלפי דפי גמרא בעל פה. אם היית ממשיך בעולם הישיבות, יכול להיות שהיית רב עם שם. כן, ברוך השם, היום החברים שלי החילונים עדיין קוראים לי הרב, אז אני עדיין רב. אוקיי. כן, אבל בכל מקרה, מה זה רב? רב זה מי שיש תלמידים, מי ששואלים אותו. לא, כי זה מעניין, אתה ויתרת על מסלול מאוד בטוח. נכון. שהוא דורש את המעמד שלך, אבל לא להילחם נגד סטיגמות, לא להילחם נגד חסמים, כי אתה היית באחוז הספרדי שהליטאים היו בעד לקדם אותו. כן ולא. זה לא מדויק. כי עדיין אני הייתי זר. בכל מקום שהייתי, הייתי זר. זה שקידמו עדיין הייתי זר. אני לא הייתה לי זהות. ל-80% מהספרדים החרדים יש חסמים. לא, מהבחינה הזאת לא. אני ברוך השם, כשהלכתי ללמוד משפטים בגיל 34, בוא נגיד ככה, כמעט לא הגעתי ללימודים. למה? כי אחד הדברים שעשיתי בחיי זה ללמוד איך ללמוד. וזה
לקחתי, קניתי את זה כמו שצריך, הקניתי את זה גם לילדיי. כן. הנושא הזה של צה"ל, אפרופו, אני גדלתי בבית, אפשר לומר, אנטי-ציוני. בוא, אני חייב לומר את זה. כל פעם באים ומדברים על, אני רואה עכשיו את כל אלה שצועקים נמות ולא נתגייס, או כל מיני דברים, או אלה ששתים, בשלטון הכופרים, איננו מאמינים, כן, נו, והם אומרים, זה שיר של רב ארלך, של תולדות אהרון, קיצונים, איזה בואנה מבלבלים את השכל, אחי. אני גדלתי על השיר הזה מגיל 0, אנחנו היינו שרים... אתה אומר שברוב הציבור החרדי יש כאלה שהם בקצה אחוז קטן, שאצלם זה עקרוני, ויש את הרוב... שהם לא ציונים. שהם לא ציונים. אבל זה לא עקרוני. נגד המדינה, הם לא נגד... אנחנו פועלים מבפנים. בדיוק. סביב אנחנו ניקח כסף מהמדינה, אנחנו בתואנה, לא כי הכסף מעניין אותנו, אני לא רוצה ללכת למשפטים אנטישמיים, ממש לא, אלא כי מה שמעניין אותנו זה לשמור על לומדי התורה. כן. נקודה. וברגע שמבחינתם זו כל המטרה. הציונים, אני גדלתי כל פעם בארוחות שבת שהיינו מגדלים, שהיינו יושבים, סבא שלי היה מקובל והוא כתב המון ספרים בקבלה, והוא כל פעם היה אומר ציונות זה בגמטריה, עמלק, לא יודע, עשה שם כל מיני מספרים. אני גדלתי בבית שהתפיסה היא שציונות זה מדינה על פי הלכה, על פי החוק ולא על פי ההלכה. המשפט הזה של מדינה על פי חוק ולא על פי ההלכה מטריף והטריף את כל הציבור החרדי. נקודה. וכל הזמן אמרתי, חברים, הציבור החרדי לא יתגייס, לא בגלל שהוא רוצה לשמור על לומדי התורה, זה לא קשור לישיבות, אין שום קשר לישיבות. הציבור החרדי לא יתגייס מסיבה אחת, לא יתגייס למשטר של ציונים. נקודה. אוקיי, כאילו אני רוצה לפתח את הנקודה הזאת, אבל אני רוצה לחזור טיפה אחורה, ולחזור על השאלה שלי, ממש בכן לא. אתה, סליחה? כן, אני מוזג לך תה. כן, לגמרי. תודה. התחושה מאוד חזקה שעכשיו זה משהו שאף פעם לא היה בעוצמות שלו, אתה אומר, לא נכון. קודם כל, ברור שלא נכון. אני מדבר על כיתוב. לא יצאו לפני 20 שנה. היה כיתוב מטורף, אני מזכיר לך, במשך שנתיים. סבבה. בוא, היה כיתוב גם בין הימין לשמאל בתקופת רבין, אני מזכיר לך, בכל ההפגנות היה שנאה, בכל הימים האלה, שהיו את הפיגועים המטורפים. אני ירושלמי, אוקיי? אני ירושלמי, ואני אכלתי פיגועים בירושלים, הייתה לי עובדת שנהרגה בפיגוע, וכל פעם שרבין היה בא ואומר קורבנות השלום, זה הטריף לי את הצורה. מי שמך להגיד קורבנות השלום? באיזה זכות? אתה מקריב אנשים ואתה אומר קורבנות השלום. בדיוק כמו שעכשיו עושים, בדיוק אגב אותו דבר שעושים ומקריבים, הפוך. אותו דבר. כן, אוקיי, אז בוא נדבר... רק שהשמאל הוא יותר ממושמע, אני חייב להגיד משהו. זהו, זה דיון שאני מנסה לנהל אותו, ואני כאילו שואל את עצמי, האם אני מדבר על עצמי, אז ברור שאני עושה הנחה באוטומט, ואני לא בטוח. אני גם חושב שהשמאל... ממושמע. יותר עדין וממושמע. אני רוצה לספר לך סיפור. אני הייתי לפני איזה שבועיים, לא, אתה לא זה בכלל. אני הייתי לפני שבועיים במסיבה, באיזשהו, לא מסיבה, קמפינג, עשינו איזה קמפינג בנחל צין, היינו שם הרבה אנשים, קמפינג, מאוד נחמד. הגיע איזשהו פקח, והחליט לעכב איזה מישהו. מהקבוצה הגדולה שהייתה שם, היו שם איזה 400 איש, משהו כזה. החליט לעכב. וכולם... הרג אותי. אני אמרתי לחברים שלי, תקשיבו לי טוב. אם הציבור שהיה פה עכשיו, זה היה ציבור חרדי, אז אני מודיע לכם שאתם רואים את הג'יפ הזה של הזה, הוא היה הפוך עם הגלגלים למעלה. נקודה. אני אומר את זה בצורה בו. למה? אני יודע, אני הייתי שם. אדוני, אין. הערבות ההדדית, האכפתיות והאידיאולוגיה שיש בציבור החרדי, לצורך העניין, היא אידיאולוגיה של באמת נמות ולא נתגייס. בוא לא נתבלבל. מבחינת התפיסת העולם שלהם, זה מסירות נפש. מסירות נפש דוחה שבת, דוחה הכל. אוקיי. ובשם זה הם יהיו מוכנים גם למות על קידוש השם. אתה מכיר. לא אני. אז הציבור השמאל, הליברלי,
עדין ונחמד, ולא, כאילו ביום שאנשים ילכו וישבו פה בכלא, אוקיי? בכלא, על התנגדות, אז יהיה אפשר להגיד שיש פה איזושהי התנגדות. תשמע, אני חטפתי על זה לא מעט ביקורת, ועדיין. אני בהרצאות שלי ובסיור שאני עושה בשטחים, אני שם המון דגש על הטקטיקה הזאת שאני הייתי חלק ממנה, של לקחת את החוק בידיים, להפר באופן שיטתי את החוק, ולייצר מציאות, עובדות, להקים מאחזים. זאת אומרת, לקחת איזשהו אקט, והדבר שהכי מטריד אותי ומכאיב לי, ואני מאוד ביקורתי כלפי עצמי, what the fuck, סתם בן אדם, עוד אזרח, מחליט שהוא יעשה פעולות בניגוד לחוק כדי לכפות את האג'נדה שלו על עתיד השטחים. בוא, אני מזכיר לך זה כבר היה. יגאל עמיר. עזוב, אתה לוקח אותי לנקודת קצה, אני מדבר על סיסטם שעובד משנת 91. כל שנה קמים מאחזים. זה משנה את המציאות על פני השטח. אם ישקלו בעתיד פתרון מדיני וויתור על השטח, לא יודע אם זה יקרה, לא לגמרי שנייה, אני לא לגמרי בעד הפתרון הזה, יכול להיות שיש פתרונות יותר טובים, אבל אני אומר, פאקינג 22-23 אלף בתי מגורים לא חוקיים ששינו את המפה בניגוד לחוק, באופן אקטיבי, המשכי, זה מה שעשיתי. וזה מה שעושים היום. אוקיי, ומה השאלה? ואני אומר מצד אחד, זו חוויה מטורפת. תחשוב, אזרח, לא לבד, מתקבץ עם עוד כמה אנשים. ואדוני הארץ. ופה יש יישוב, רחילים מ-130 בתי אב, והם לקראת אישור של תוכנית שתכפיל אותם פי 2 פלוס. כן, ואתה ממייסדיו. כן. מטורף. מטורף. זה עוצמה... עכשיו, מצד אחד מבאס אותי שהשמאל לא מצליח לקדם כלום, הוא רק ביקורתי. אני לא אומר שלביקורת אין מקום, אבל מצד שני אני חושב שזו התנהגות לא לגיטימית, היא מטורפת בני אדם מחליטים, אנחנו נכפה דעתנו. אז אני רוצה רגע להגיד משהו. אז אני חייב ככה לעשות הפרדה ברשותך בין המזרוחניקס. בוא, אני שם את זה על השולחן, מזרוחניקס, אני לא מזרוחניק. לא התחברתי למזרוחניקס, בבית הליטאי שגדלתי בו. סבבה. אבל אני רוצה רגע להסביר את ההבדל. אני אומר, האם כדאי לנו להשתמש בפרקטיקה הזאת? אוקיי, הבנתי. שהשמאל נח נחים. הבנתי. אני לא, ממש לא, כי אם השמאל יהיה אלים, זה יבוא בלי אידיאולוגיה. זאת אומרת, על מה הוא יהיה אלים? כשאתה אלים מכה בלי אידיאולוגיה מאחורה, אז אין לזה שום דבר. ואני רוצה רגע בדיוק להגיד, אני לא רוצה לעשות הכללה של שמאל ימין, בסדר? אבל אם אני נופל להכללות האלה של שמאל ימין, כי אני באופן אישי מגדיר את עצמי, אגב, אם אני אשאל מה ההגדרה שלי מאז ומעולם, אני מגדיר את עצמי ימני מדיני, מאוד, מאוד, בכל הנוגע לאסלאם, הדעה שלי מאוד מאוד ברורה, תרבות האסלאם ודת האסלאם, ושמאלני רדיקלי חברתי. עכשיו, אנשים שואלים אותי איך זה מסתדר, הרי אם אתה שמאלני חברתי, אתה צריך להיות בעד זכויות אדם, נכון? בעד הערבים, בעד הפלסטינים. אני אומר באופן חד משמעית לא. אני צריך להיות ליברלי, אני אלחם על הזכויות של כל מי שרוצה להיות ליברלי. כל מי שמאיים על התרבות הליברלית שלי מבחינתי הוא בר מוות, או אני צריך להתרחק ממנו. בטח מי שרוצה להרוג אותי. נקודה. וזו נקודה מבחינתי מאוד מאוד, נקודת ההבנה, המורכבות הזאת, אין שמאל וימין, זאת אומרת, לצורך העניין. וכשאתה בא ומדבר איתי על התנחלויות, על כיבוש, על לצורך העניין, על זה שיש שטחים אחרי שטחים שהמתנחלים כובשים וקבעו עובדה, חד משמעית, כל המדינה הזאת, וזה הבעיה, וזה מהות הבעייתית במדינה הזאת, שכל המדינה הזאת מתנהלת בשיטת כל דאלים גבר. מי שיש לו כוח, הוא גובר על כולם. אוקיי? ככה המדינה הזאת מתנהלת מהיום הראשון. בוא נלך, בוא למען ההוגנות, מפאי. הקלטתי פרק עם צבי סוכות,
וששאלתי אותו את אותה שאלה, על האם הוא רואה בלגיטימיות שיהיה לא פלטות, אלא מנועין לרגע. מ-91, זה עובד כל שנה, עוד מאחזים, כן. עוד מאחזים, עוד מאחזים, עוד מאחזים. בדרך הכשירו כבר 30, עומדים להכשיר עוד כמה עשרות בקרוב. כאילו הפשע משתלם, העבריינות משתלמת. אז הוא אמר לי, תשמע, מה הבעיה? אתה יודע, זה כמו זוגיות. אם הבעל רוצה משהו מאוד הוא מאוד, הוא יקבל את כל זה. דלינג, לא? ואם האישה לא תרצה מאוד מאוד, אז הוא יצטרך לוותר. זאת אומרת, בוא נשאיר מרווח מחיה לכיפופי ידיים, כזה במגניב. ככה זה בשוטף. יפה, אז הוא ענה לך תשובה מדהימה. מה הוא אמר לך במילים אחרות? תשובה מדהימה, שהאישה, a.k.a. השמאל, כרגע, לא באמת, זו האישה. אוקיי. בוא, הוא נתן לך למשל, הוא אמר, יש את הבעל, אני הבעל לצורך העניין, אפרופו, מאוד מעניין, הוא ממש לקח את זה לפלי זכרי, גברי, כוח, מאוד מעניין, והאישה החלשה, שזה השמאל לצורך העניין, אז הוא אומר, אנחנו נעשה את זה, כל עוד האישה לא מפריע לה כל כך, וזו בדיוק הבעיה. השמאל לא מעניין אותו, מה שקורה מעבר לשטחים. האנשים מדברים... בשטחים. מה שקורה מעבר, כן, מה שקורה מעבר לקו, הם לא יודעים מה, רוב האנשים לא יודעים מה שקורה שם. כן, מי שכן יודע מה שקורה שם, אוקיי, אלה אנשים שקמים ועושים מעשה, אנשים ליברליים ואנשים אמיצים שקמים ועושים מעשה. אני לא הייתי מסוגל לעשות את מה שעושות נשות מחסום וואץ' בעיניי זו שליחות קודש, אוקיי? ואני לא רואה בזה שום סתירה למה שאמרתי קודם, שמי שאויב שלי, אני צריך להורגו. אני לא רואה בזה שום סתירה. כן. אני להפך, זה אחד המורכבויות. ולכן, אז אני חוזר, אז מה השמאל צריך לעשות? אז דבר ראשון, ולשם כך התכנסנו. אני מבחינתי, זה כל המטרה של השיח שלי, זה בנושא אחד. אני רוצה לדבר רגע על יהדות. ועם זה פתחתי ועל זה אני רוצה לדבר. זה באמת, אני מזכיר לך שהפילוג הזה, הכל כך נורא שיש בין ימין לשמאל, היה בתקופת הסזון, אבל אז זה היה משהו אחר, אז זה היה על אידיאולוגיה, האם לשתף פעולה עם הבריטים או לא. היום המחלוקת היא מסתובבת סביב שאלה אחת, מי הוא יהודי? זה התחיל מהאמירה הזאת של ביבי אז, שהוא אמר לכדורי, לרב יצחק כדורי, שאגב קיבלתי ממנו ברכה והייתי אצלו בן בית, אמר לו, השמאל שכח מה זה להיות יהודים. זה המשיך אחר כך בפגישה עם פעילי הליכוד, שהוא נכנס לאולם ושאל עם שכפ"ץ, ושאל, יש שמאלנים בקהל? לא, נכון? והוריד את השכפ"ץ לכל צחוק, והמשיך הלאה בשאלת, אם ההתנהגות שלך היא לא התנהגות יהודית. ואז נהיה כאן שאלה, עכשיו, מה קרה? זאת אומרת, אתה אומר, היה באופן מגמתי רצון למסגר מחדש. רצון למסגר מחדש את שאלת היהדות. את הטובים והרעים? דרך היהדות. דרך היהדות, ממש דרך היהדות. אגב, ותראה לאן זה הגיע. זאת אומרת, היום, לצורך העניין, זה כל כך מצחיק אותי שאנשים אומרים, מה קורה לכם? מה קורה ליהדות? ואהבת לרעך כמוך וכל הדברים, ואני הרי מגחך, אני אומר, איזה רעך? הם לא נחשבים יהודים לצורך העניין, אז הם לא רעך בכלל. זאת אומרת, יש פה קרע עמוק. למה? השמאל באמת, אני חייב להגיד, בתור חרדי, בתור ילד חרדי או נער חרדי ובחור שהגיע לציבור החילוני, ובתור מי שהסתובב הרבה בעולם, והייתי בפסטיבלים, הייתי בברנינג מן שמה, ואני פוגש יהודים, ואני רואה אותם מתכווצים כל פעם שמזכירים את יהדותם. הם מתכווצים. לא נעים להם, הם לא רוצים להזדהות כיהודים. למה? כי אני... כיהודים או כישראלי? כיהודי. למה? למה? כי אני אזרח העולם הגדול. אני איש העולם הגדול. והם תמיד מזכירים לי, אתה יודע את מי? את הגרמנים, אזרחי דת משה. זאת אומרת, אני רוצה להיטמע. העם היהודי לצורך העניין, הליברלים, לאורך כל השנים, רצו להיטמע. אתה לא חושב שבגלל הישראליות? רגע, שנייה. עכשיו, למה, ברור, למה כל כך אנחנו, או אותם אנשים, מתעבים את היהדות? למה? הרי אף פעם לא תיעבנו ככה, לא התביישנו כל כך ביהדות שלנו. מה קרה? מה שקרה זה שראינו פה דת שהשחיתה
את כל מה שקשור לעולם היהודי. כל הערכים של העם היהודי הושחתו על ידי החרדים. החילונים, מחוסר ידיעה, בדיוק מה שקרה עם השטחים, לא ידעו מה קורה מאחורי הקו הירוק, השמאל, ולא יודעים מה קורה מאחורי הקו של הדתיים מבחינתם. הם ויתרו על השטחים למזרוחניקס, וויתרו על הדת לחרדים. אוקיי. קיבלו על עצמם את העגלה המלאה והעגלה הריקה של החזון איש. זאת אומרת, אתה אומר שהציבור החילוני... אני לא רוצה להכליל כמובן, אבל לא, כן. לא, אנחנו מדברים על כן, מגמות. בדיוק. לא אחד לאחד. הציבור החילוני הליברלי. הציבור החילוני הליברלי בתקופת התנועה הציונית, וגם היה לזה אדוות אחרי הקמת המדינה, למרות ששם התחיל איזשהו סדר, שבן גוריון כפה אותו. למרות שהליכוד זה המפלגה הליברלית, אני מזכיר לך. לא משנה, אבל הוא... רובי ריבלין היה אחד מהליברלים הגדולים ביותר. כן, לא ברור, אבל את המסגרות של המדינה, עדיין. זה מפא"י, זה בן גוריון. כן, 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 מאוד כן. בולט. כן. אבל היה ויכוח מה זה היהדות הזאת, או הישראליות הזאת. ניסו לשלב בין ההיסטורי, ההגותי, לבין העכשוויזם הציוני, הלאומי, הריבוני, ובאיזשהו שלב, מכל מיני סיבות, הדור הבא, או אני אגיד לך מאוד פשוט. גג שניים, באו ואמרו, עזבו את היהדות. אני אגיד לך למה, זה מאוד פשוט. ואז הציבור האורתודוקסי עוד יותר הסתגר. חיזק. לא, הוא לא רק הסתגר, הוא גם בנה את הסיסטם שמשליך על כל אזרח בישראל, הרבה יותר חזק והרמטי. התשובה היא מאוד מאוד ברורה למה. מייסדי המדינה היו כמוני וכמוך, ישיב ובוחרים. כל מייסדי המדינה גדלו בבית חרדי, ינקו את התלמוד, כולם, הרי החרדים, אני גדלתי שכולם היינו מעריצים את שמעון פרס. למה? כי הוא זכה לשבת על ברכי החופץ חיים. שמעון פרס. בשביל זה החרדים נתנו לו חסד. זאת אומרת, כולם גדלו בסביבה חרדית. הדור השני, מה שנקרא, כבר לא ידע את זה. זה כמו שהילדים שלי, כמה שאני מנסה, ושלחתי אותם לבית ספר יהודי, עם זהות יהודית יחד במודיעין, בדיוק בשביל זה, כי הנושא יהדות, אוקיי? וזה בדיוק הסיבה. קם פה כמה דורות, שעזבו אותי מכל השחורים המבלבלים את השכל שם, שרק עושים איסורים. אבל זו תנועה כפולה. מצד אחד, זה הדבר האותנטי, אבל עזבו אותי, לא רוצה קשר עם זה. מצד שני, כשיש משבר, מצד שני, כשיש משבר, אנחנו נתנו את הסתם... כשיש משבר... כיהדות האותנטית. נכון, כי כשיש משבר, תודה, ולכן אני נגד המילה יוצא בשאלה. אני שונא את הביטוי המטומטם הזה של החילונים. אני לא יצאתי, די, אני יהודי, הם יצאו האורתודוקסים. גם אם הם לא יצאו. גם אם הם לא יצאו, אבל אנחנו כחילונים נכנעו, עצם זה שאני קורא לעצמי חילוני, אני לא אוהב את המילה הזאת. כי המילה חילוני זה מלשון חולין. אני חי חיי חולין. אבל אני מסתדר עם המילה חילוני, כי מול המילה חרדי יש חרדות, והם חיים ב-OCD אחד גדול. אני יודע את זה, זה כל הסוג בפולחן, במה מותר, מה אסור, מתי, וכל זה וכל זה. אבל, איפה היינו? אוקיי. כן. אוקיי, סבבה. אז רגע, אז שאלת אותי מה השמאל, בדיוק. אז מה השמאל? אז אמרתי. אז דבר ראשון, לאמץ את היהדות. מה שקרה כאן ב7 באוקטובר, אני ראיתי את זה כטלטלה מאוד גדולה בקרב כל חבריי בעולם היהודים, שהם סיפרו לי, הם ניסו להיות חלק מתרבות הווק, מה שנקרא, ליברלית, ופתאום כל החברים שלהם יפנו להם כתף. מאוד טלטל אותם, שפתאום אין לזה קשר לישראל. כל הזמן ניסו להגיד שהשנאה לישראל, זה לישראל. זה בגלל הציונות, בגלל הקיצונים בימין, או כל... וזה לא שנאה לישראל, זה שנאה ליהודים. כשאותו מחבל יימח שמו, שנכנס ורצח את האנשים והתקשר לאבא שלו, הוא לא אמר לו, הרגתי ישראלים, הרגתי יהודים. ואז, מה שקרה זה שאנשים התחילו לשאול את עצמם למען השם, מה זה יהדות, מה זה להיות יהודי?
וזו הקריאה שלי. חברים, בואו נאמץ את היהדות, לא האורתודוקסית, ממש לא. בואו נאמץ את היהדות החושבת, את היהדות הכופרת, את היהדות השואלת. בואו נשתמש במסורת שלנו, בחכמים שהביאו לנו כל כך הרבה חוכמה כידע, ככלי שאיתו אפשר להתחיל ולפתח, וממש לא ככזה ראה וקדש, כי כל היהדות כופרת באדם. וביום שהשמאל יבין, או ביום שהציבור החילוני יפסיק להתבייש ביהדותו ולהגדיר את עצמו, אני יהודי. אני אומר לך, תקשיב טוב, הדברים פה השתנו במדינת ישראל. זה אחד. הנושא השני שיכול להשתנות... אז אני רק מסכם, לחזור ליהדות, אבל כחומר ביד היוצר. של יצחק בשביס זינגר. כחומר ביד היוצר. קחו את היהדות ותפתחו. היהדות היא כל הזמן מתפתחת. היהדות, ולמה? כי יש עיקרון אחד שעומד מאחורי היהדות, שאנחנו מאמינים באל הלא נודע, נקודה, ולא מקדשים את האדם, להפך, אנחנו מקדשים את הלא נודע, ולכן אנחנו חוקרים, וזה ההגות שלנו, ובגלל זה אנחנו כל הזמן עם קשי עורף, בגלל זה אנחנו כל הזמן, מה שנקרא במיליון ואחד פירושים ליהדות, היה את האיסים, את הצדוקים, השבטים שהתנהגו בצורה שונה בבית ראשון ושני. היהדות יש לה כל כך הרבה פנים, אנחנו היום בעצם מיעוט קטן ביהדות שקראו לעצמם פרושים, משתלט על היהדות, ואנחנו אמרנו, עכשיו מגיע להם קרדיט, שמרו על העם במשך 2000 שנה, בסדר גמור, יש לנו מסורת מדהימה, אנחנו צריכים להיות גאים ביהדותנו, לא לברוח מיהדותנו, כי אם אנחנו מנסים לברוח מיהדותנו, גם הגויים מזכירים לנו כל הזמן שאנחנו יהודים, זה לא עוזר לנו הרבה. חבר'ה, דבר ראשון, בואו נזדהה כיהודים. יש אנטישמיות, לא הכל אנטישמיות, וביקורת על ישראל, לפחות חלקה הנרחב, המשמעותי, הוא בעיניי ענייני לחלוטין, כי אנחנו מחזיקים איזשהו סכסוך וויכוח של מעגל דמים במשך עשרות שנים, ואנחנו לא מכריעים אותו. אם אני הייתי, אני לא רוצה... רגע, אני לא רוצה לענות לך... אני לא נכנס לאיך צריך לפתור, מתי, האם ריאלי... אני הייתי מסכים אם הם היו נוהגים... אני כמגמה. אני הייתי מסכים... אי אפשר להתגלגל. חבר יקר ואהוב, הייתי מסכים איתך אם הם היו נוהגים בדיוק עם שאר המדינות בעולם, כמו שהם נוהגים עם ישראל, כל אלה שמבקרי הביקורת. בסדר, זהו, יש גם אנטישמיות. לא, ברור, פשיטה. לא, ברור שביקורת זה דבר חשוב, היה לנו... אבל אתה אומר זה לא יעזור, אבל יש בזה עוד פן, יותר טקטי. השמאל קטן. רגע. אם הוא רוצה לחזור עוד קדנציה 2 לעמדות שלטון מובילות, כמו שהיה תמיד העבודה הליכוד, אחד מול השני, הוא צריך להתחבר למעגלים חדשים. ולעם, ואתה יודע מה העם מדבר? והעם מסורתי. תודה, העם לא מסורתי, יהודי. העם מגדיר את עצמו יהודי, ואומר בעזרת השם. זה העם, ולא מתבייש בזה. לא, אני לא... והיחידים, אני יודע, ולכן אתה צודק. אני לא רוצה לדבר על שמאל. הציבור הליברלי, הרי רוב הציבור החילוני, גם אלה שאומרים היום, גם המסורתיים, גם המסורתיים, אם אני אתפוס היום, אתה יודע מה, יש ציבור מסורתי מדהים, יש בן אדם אחד שבעיניי הוא אחד מהמייצגים, משדר ברשת ב', חבר כנסת לשעבר מש"ס, יגאל גואטה, אוקיי? מה שנקרא, גדל בבית הכי שמרני שבעולם, ועדיין יש לו את הליברליזם המספיק לבוא ולהיות בחתונה של אחיין שלו, שהוא אלוהים ישמור אוהב את בן מינו. זאת אומרת, ולא רואה בזה סתירה. זו היהדות. זו היהדות המקורית. היהדות המקורית, היהודים התחתנו עם נוכריות גם בבית ראשון, עד שיהושיהו המציא את היהדות מחדש. זו היהדות, היהדות זה שאלות, היהדות זה ספק, זה שינוי, זה התחדשות, ודווקא עכשיו שאנחנו כאן בליל הסדר, לפני ליל הסדר, שבני ישראל יצאו והתהוו לעם, אחד הדברים המאפיינים שלנו כעם, באמת, זה דבר ראשון, האכפתיות והשבטיות, והדבר השני, זה האמונה בלא נודע. וביום שאנחנו נפנים את זה, ונתחיל לדבר בשפה הזאת, יהיה לי, מה זה יהיה לי קל? כשאני הולך לעיירות פיתוח או לכל האנשים האלה, תאמין לי, אין בן אדם בסופו של דבר שלא מחבק אותי. אתה יודע למה? כי אני מאמין גדול באלוהים, נקודה, מאמין. עם זה שאני אוכל את כל המאכלות שהקדוש ברוך הוא יצר בעולם, ואני מודה לו ואומר גם ברכת הטוב והמיטיב, אני מאמין גדול. יש השגוחה שנמצאת איתי בכל מקום ומקום. נקודה.
וזו שפה שכולם ידעו לדבר בשפה היהודית. זה נושא אחד. עכשיו, יש לי עוד דבר שאני רוצה להגיד לגבי איך אפשר בכלל לפתור פה מעניין את הפתרון, מבחינת צבא וכולי. אבל רגע, שנייה אחת. אני שנים צורח את זה. סבבה. אנחנו עוד שנייה, אני הולך לשם, אבל אני רוצה לגעת בעוד איזה נקודה 2 בקצרה. כן. בקצרה. קודם כל, אתה תיארת פה מגיל שאתה מסתובב ברחוב לבד, לא יודע איפה תדביק על איזה מספר, באיזה גיל היית. באיזה גיל הסתובבתי לבד? בגדול. 12 וחצי. אוקיי, מגיל 12-13 אתה, ולמעשה מיום הולדתך אתה במאבק פנימי של בתור התחלה 2 זהויות, ספרדי נחשב בקרב האשכנזים אבל עדיין ספרדי ואחר. אתה נקרא בין 2 זהויות, אוחנה ואשכנזיות. בגיל 12-13 אתה מתחיל לפתח איזושהי התמודדות זהותית מול החילוני. שאתה מסתובב ואנשים יורקים. זה היה בגיל יותר מאוחר שלו, כן, בגיל צבא, בגיל 17 כזה, כן. אבל מה שאני אומר שבתהליך הילדות, צעירות והתבגרות שלך, אתה במאבק זהותי כמעט כל הזמן. בין 2 זהויות, כן. 3 זהויות. גם מיניות, גם פגיעה מינית שהייתה בישיבה, בקצרה, במאמר מוסגר. כן, כן. אוקיי, אבל מה, זה חוויה נוראית או ש... זה מדהים. הועצמת מזה. זה מדהים, אני מודה לאלוהים על כך. אני רואה את המורכבות, אני מכיר... אם אני מתאר את עצמי, אני אפילו... תקשיב, אני מכיר את כל המורכבויות. אני מכיר את המורכבויות מבפנים. אתה לקחת את זה לצמיחה, למידע. אני מכיר, אתה יודע, אני עבדתי במשרד עורך דין במזרח ירושלים, אצל מוחמד דחלה, כפרה עליו. הצגתי את הפלסטינים מסילואן, נגד המתנחלים. תקשיב, אני למדתי משם כל כך הרבה, ראיתי עוולות, ראיתי דברים וראיתי מורכבויות, וזה בדיוק הנושא. בישראל של היום, אין, זה הכל שחור לבן. אנשים לא רואים שיש מורכבות בדברים מסוימים. אבל... זה עשה לי רק טוב, תשמע. לא, סבבה, אבל לא היה לך... אני מדבר שפות, אני מדבר... בשלב מסוים, זה שמתישהו אמרת... ברור שהיה לי קושי. זורקים עליי יהלומים בצורה שלילית, אבל זורקים עליי יהלומים, בוא אני אעשה מזה... היה לי... כוח, ידע, יכולות, אבל היה קשה. היה לי גם קשה כשהגעתי לצבא בגיל 23, וזה היה פעם ראשונה שנפגשתי עם הציבור החילוני, ואתה יודע מה היה הכינוי שלי בצבא? חכמולוג. אתה יודע למה? כי החבר'ה שהייתי איתם, סליחה, בלי להכליל, הם לא אוהבים אנשים ששואלים שאלות, הם הגיעו מתרבות של 0 שאלות. אפרופו, אני נותן לך מענה. אוקיי. גם שם הרגשתי זר, מאוד, כי שם לא אוהבים לשאול שאלות. אני שואל... אז אני עונה לך. אני מאוד מזדהה עם תחושת זרות, כי גם אני מכיר כמה שפות בחברה הישראלית, עברתי כמה קבוצות במהלך חיי, אז אני מכיר כמה שפות שבטיות, או איך שנגדיר את זה, וזה בייסיקלי שם אותך בסוג של זר, כי אתה כל דבר שיעלה על השולחן תראה אחרת מהקבוצה שאתה נמצא בתוכה, לא כי אתה יותר טוב או חכם, אלא כי פשוט אתה מכיר יותר נקודות מבט. אתה יודע איפה הרווח של זה? אתה יודע איפה הרווח של זה? בגילי המופלג, שראיתי כל כך הרבה דברים. כשאני נמצא במקומות, אני פוגש אנשים כל כך מעניינים, כי יש לי כל כך הרבה מה לשוחח איתם, כי ראיתי כל כך הרבה עולמות. זה רווח נקי. כן, אני יכול להבין את מה שאתה אומר, אבל אני מחפש אם היה לך... אכלתי הרבה חרא. לא, היה לי קשה, ברור, מה, תשמע. קשה. ברור שהיה לי קשה, כשהבחור בישיבה... אנחנו מחפשים את ההום-בייס. כשהבחור בישיבה רדף אחריי, היה לי אחד שהיה רודף אחריי קבוע, והיה קורא לי מודרני, והיה מה זה רודף, אלוהים ישמור ויעזור, כי הלכתי עם חליפה אפורה, כי להורים שלי לא היה כסף, כי הביאו לנו חליפה מצרפת הקרובים, והיה רודף אותי, מודרני. כשלמדתי בתפרח, זה היה נורא. היה נורא. ברור שהרגשתי זר, בכל מקום אני מרגיש זר. גם היום כחילוני אני מרגיש זר. בוא, את ההראל לא אספתי כשהייתי חרדי. את ההראל אספתי כשהייתי חילוני, חשבתי סוף סוף, הגעתי למקום מכיל, בולשיט, אני נמצא בעבודה, אני לבן כשלג, ואז כל מי שרואה אותי, מה, אתה אוחנה? לא יכול להיות. זה לא גזענות? בטח גזענות.
עד שהגעתי למקנס והבנתי שכל המקנשים לבנים חבל על הזמן, וואלק, ומאז אני אומר, אנה יהודי מקנשי. כן. כן, זה קשה להיות זר. אבל זה מדהים לראות, אני אומר לך כמתבונן מהצד 11 שנים, שאתה באמת יודע מה שנקרא לעשות לימונדה, אבל ייחודית, כאילו, לא סתם לימונדה. לא, אתה לוקח את הקושי ואתה הופך את זה מנוע צמיחה, והרחבה, וגדילה. כן, אני לא יודע, זה השגחה. יש אצלי שלט שכתוב, זה לא שלט, זה משפט ממסכת מכות, שמלווה אותי מגיל 0. בדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכין אותו. זאת אומרת, המשפט הזה בא ואומר בעצם, שלאן שבן אדם רוצה להגיע, הוא יגיע. הנושא הוא רק הרצון, כי השגחה פרטית היא כך. וזה אמונה. ואמר לי אתמול חבר יקר, נראה לי זה אתה. איך אני מקנה בליטווישרס? באמונה של הליטווישרס. בביטחון. לא, כי זה ביטחון באמונה. זה. אתה לא חושב שיש קצת גייבה שם? זה לא גייבה, ברור שיש גייבה. רגע. ברור. אתה יודע למה יש גייבה? ברור. קודם כל הפרק וההמבורג, בוא. עזוב את הלמה. לא, מי שלומד טוב בקיא בש"ס ופוסקים, אז יש לה גייבה קטנה. זה קצת בילדין, וזה עוזר בחיים. נכון, אבל כשאתה אומר, רגע. אני אומר את זה מקנאה. אני לא אומר את זה אני לא הייתי קורא לזה גייבה כמו קורא לזה מודעות. רגע. לא בסדר, תהיו יותר ענבים. לא, זה מודעות. זה מודעות. זה לא גייבה. תקשיב טוב, זה לא גייבה, זה מודעות. אני אגיד לך, זה כמו שאני הייתי באיזה סופר. מדבר במינון מסוים, כן. אני אומר שזה רק זה. הייתי באיזה סופר, כן? כחילוני, סבבה, בוא. זה מובהק. כחילוני הייתי באיזה סופר, וזה המוכר שם, זה היה חנוכה, הוא אומר לי חג שמח, תביא לי את הכוס, אני אשים לך תה, הוא אומר לי חג שמח, ואז לא הייתי יכול לשתוק, אמרתי לו, אתה יודע אגב שזה לא חג, אתה יודע אגב שבכלל חנוכה לא מוזכר בגמרא, חוץ מאמרת אגב. זה כאילו, הוא הסתכל עליי. עכשיו זה, הסתכל עליי הוא אומר לי, חתיכת שמאלני עוכר ישראל, הוא רצה להרוג אותי. למה אני מספר את הסיפור הזה? כי אני לא באתי בהתנסות, אני באתי עם ידע. הוא תפס את זה כהתנסות, זה ההתנסות הליטווישר. זה הליטווישר שבי יצא בי. זה היה הליטווי שבי שיצא. אני גם ראיתי באיזו סיטואציה שהיינו ביחד בדרך לאיזה בר, שראית שני חרדים, ואני לא זוכר בדיוק מה הלך שם, אבל אתה התחלת להעביר להם מוסר ביידיש, והם די אוממו. כאילו, מה זה הדבר הזה? הגיל באוזן, תכשיט... קעקועים. קרח, בלי כיפה. מדבר איתי ביידיש כזאת, ישיבתית, ליטאית כזאת. כן. הייתי באחד ההפגנות כשהיה נגד הסבירות, והייתי שם הרבה ישיבי בוחרים שם שבאו להציץ. עכשיו, אני יודע, מי אלה שמגיעים לראות את ההפגנות? אלה שלא לומדים בישיבה. ואז אני תפסתי את אחד המיקרופונים, רמקולים, שאמרתי להם, ישיבי בוחרים, מה אתם עושים פה? אתם צריכים לעשות שטייגן. ואני מדבר, והם נשפכים על הרצפה בצחוק. אוקיי, עוד נקודה בהקשר למה שדיברת קודם. אפרופו בחורי ישיבה. אתה אומר, כן. שנייה, אתה אומר, החרדים לא התגייסו, כן. כי הם אנטי-ציונים, הם נגד המדינה. ההנהגה, רגע, עכשיו... רגע, בסדר, סבבה. אני רוצה לדבר על המורכבות. שנייה, אני אתן לך עוד רגע, אבל זה קונטקסט של שאלה. אני מקבל את החידוד שלך. ההנהגה, זה הפוליטית, הרבנית, לשם הם רוצים להביא, בגלל זה הם שומרים על החומות ועסוקים במבנה הקהילתי. טלפון כשר, חלילה שלא יפתחו עיניים. כדי לשמור הדוק, מה שנקרא, חדש, חודש אוסור מן התוירה. עכשיו אני בא מהצד השני, ולא שזה זר לי, כי אני מכיר את הציבור החרדי, לא כמוך בוודאי, אבל אני מכיר ואני אומר, לא יקרה. כאילו, מה זאת אומרת הם לא יתגייסו? אנחנו נמצאים במצב שזה בלתי אפשרי. אז אני אענה לך. המון שנים הלכו פה בין הטיפות, גלגלו מחלוקות בלתי מתפשרות, וגלגלו אותם לקדנציה הבאה, והקדנציה הבאה, והעשור הבא. והנה הגיע רגע האמת. עכשיו זהו. רגע האמת, יופי. צורך אמיתי, התעקשות של הצד המשרת. מה זאת אומרת? אתה חלק מהמדינה, אתה אזרח, יש לך זכויות, יש לך גם חובות. ואני רק יוריד שנייה, כדי לשים את זה בצד ומאחורינו.
גם הציבור החרדי לא מתגייס, ואני לא מדבר על זה. החילוני. לא, אני מדבר על ציבור כקולקטיב. כן. החרדי לא מתגייס נכון. כקולקטיב, יש בודדים שכן. ברור. והערבים לא מתגייסים. עכשיו אני אומר, בוא נשים... עזוב את הערבים, אני לא רוצה לעשות השוואה. כי מבחינה ביטחונית... לא ביטחונית. עזוב. כיהודי אני אומר, לא. כיהודי, יש ערב הדדית לך היהודים. לא, להפך. כיהודי, זה שהחרדי נותן דוגמה את הערבי, אני אומר לו, אדוני, אתה יהודי, יש לך... וחי אחיך עמך. סבבה, לא משנה למה, אנחנו שנינו יודעים שזה לא אותו דבר. אני מדבר בשפה יהודית. אני רוצה שיהודי יגן עליי, אח שלי יגן עליי. אוקיי, בסדר. כיהודי. מגנים עליך גם דרוזים. לא, דרוזים הם אחים שלי. אוקיי. וגם הערבים יכולים להיות הערבים שלי. נכון, אבל אני קודם כל בא לאחים שלי. סבבה, אנחנו מדברים על הקטע מול החרדים, זה משהו שהוא אחר. אז אני רוצה לענות, נו. אז אני ברשותך תן לי לזכור את זה קודם כל, את עיקרי הדברים מאז שאני הייתי נער, ולמה ואיך הדברים בעצם השתנו ואיפה הבא. אני אתחיל מהסוף. מרבית נערי הציבור החרדי, הפנטזיה הרטובה שלהם זה להתגייס לצה"ל. סבבה? ובימים אלו היא עלתה שבעתיים. אממה, יש בעיה מאוד פשוטה. כפייה לעולם ועד לא תשיג שום דבר. הווה אומר, אם אני היום אלך בכפייה לגייס חרדים, אני אומר לך כחרדי, אני אשב בכלא. למה? למה? כי יש פה מה שנקרא אמונה ואידיאולוגיה. וברגע שאני נמצא בציבור מסוים, שים לב, עם אמונה ואידיאולוגיה, אני יכול לקנא בהם בציבור החילוני, אוקיי? אני יכול לקנא בהם, אבל אני עדיין לא אהיה כמותם. אבל אני אפסיד המון ולכן... אני לא אהיה כמותם, ואם מצורך אני גם אשב בכלא. אבל ביום מאוד, כל זה יכול להתפרק ביום אחד. לפני כן, כמה אחוז מהחילונים עושה צבא היום? גם לא 100%, תודה. לא. יש הרבה שלא עושים, אף אחד לא עושה, תודה. לא, שנייה. יש גם חילונים... תודה רבה, יש הרבה חילונים גם שלא מתגייסים. לקרוא לצבא היום שכל הציבור... יש קצת שמתגייסים. תודה רבה. על זה הוויכוח. אני רוצה להציע הצעה מאוד פשוטה. אני חי במדינת ישראל, אני התגייסתי לצה"ל, לא כי הייתי חייב, בין היתר, כי גם רציתי, אוקיי? אמרתי את זה מקודם, רציתי. ביום, אני רואה פתרון אחד שאפשר לפתור אותו תוך שבוע. מפלגות השמאל פונים לחרדים ומציעים לחרדים הצעה שהם לא יכולים לסרב לה. חקיקת חוק שנקרא הגיוס כזכות. ביטול חוק הגיוס החובה במדינת ישראל. ביטול חוק הגיוס. 1, 2. לא מבין את זה. 2. התחייבות לכל מי שמתגייס לצבא, כמובן שהוא יסיים גם תואר. והטבות מאוד מאוד מפליגות, שלילת תקציבים מכל מי שיושב ולומד, כולם יכולים לצאת לעבוד. ביום אחד, תזכור טוב מה אני אומר לך, ואני מוכן להישבע על כך בספר, באותו יום שהחוק הזה עובר, הוא לא יעבור, החרדים אגב לא יסכימו לזה, כי שואלים להם את כל הזכויות לישיבות. באותו יום כל הישיבות בעולם החרדי מתפרקות, 90% מהישיבות נסגרות. אתה יודע, למה? החילונים מחוקקו חוק, אנחנו רוב, שאין יותר גיוס חובה. מה שמחזיק היום את הבחורים, זה הצבא, שתבין. רגע. עזוב את ביבי. אז אין בעיה, אז בוא נעשה. אז אני עונה תשובה. אז בלי לבטל את התקציבים, נעשה תקופת מעבר של 10 שנים, מבחינתי. עוד פעם אני אומר. אני בא ואומר עוד פעם. הסיבה היחידה, אני אחדד את דבריי, הסיבה היחידה שהציבור החרדי היום לא מתגייס לצבא, זה בגלל שהצבא דורש שהם יתגייסו. זו הסיבה היחידה. שים לב, מד"א לא... תקשיב טוב רגע. בגלל הסיבה, כשאני הייתי קטן, אמרו לנו, אם לא תאכל, תלך לצבא. זאת אומרת, הצבא... היה עונש, תבין. זה שהחרדים היום לא הולכים לצבא, זה בגלל שהצבא מכריח אותם, אבל לאן הם כן הולכים הפלא ופלא? לזק"א,
למדע, למיליון ארגוני התנדבות. למה הם הולכים לשם? כי אף אחד לא כופה את זה עליהם. ביום שאתה תכפה עליהם ללכת לשם, הם לא ילכו. הציבור הזה לא יעבוד עם כפייה. אוקיי. ואני חושב שהגיע הזמן, ואם עד כדי כך, סליחה, שבתאי, לא. כוח. ואם עוד פעם, לא, זה לא כוח, זה רשלנות, זה רשלנות של מנהיגי המדינה, ואנחנו עכשיו משלמים את הרשלנות של מנהיגי המדינה שלנו. את הרשלנות של בן גוריון, את הרשלנות של בגין. של בגין, שהוא זה שאלה. ובעיניי לא רלוונטי שיש איים במדינה. כאילו, יש ציבור שיש לו כללים א', יש כאלה שיש להם כללים ב', לא עובד. יש איזשהו סטנדרט שהוא גורף לכולם. אני מסכים איתך לחלוטין. המדינה במצבה היום, אני ממש לא אופטימי. יש פה עיוות, יש פה חברות. ברגע שראש הממשלה מכנה קבוצה מסוימת בשם חונטה, או דיפ סטייט, מה בעצם? בוא, אז ככה, יש לנו ימנים, שמאלנים, חונטה ודיפ סטייט. שים לב כמה, וכמובן חרדים, וכמובן כיפות סרוגות, וכמובן פלג ירושלמי, וכמובן אין ספור. הדרך לפתור את זה היום, אם אתה שואל אותי, זה תלוי. אני יודע מה התשובה. לדעתי צריך כאן לעשות הפרדה מאוד מאוד ברורה. כמו שאומרים, לעשות סנקציות אישיות, כדי לייצר את הפירוק של השליטה של ההנהגה על הציבור. כי אתה בעצמך אומר שיש הרבה אנשים שרוצים לצאת לעבוד או אין להם ברירה, והם לפעמים בגלל התכתיבים, הם מגבילים את עצמם. ואתה יודע מה מאוד מטריד אותי? שיש כאן בציבור החילוני, עוד פעם אני בא לביקורת לא לציבור החרדי, אלא לציבור החילוני. למה? כי כשיצא יאיר גולן ודיבר נגד, הוא אמר, אנחנו לא נתגייס למילואים, כל הציבור קם וקפץ עליו. על מילואים הוא פאקינג מדבר. גם החרדים קפצו עליו. גם, עזוב, כאילו, תגידו לי, מה קורה איתכם? אתם כחילונים, אנחנו נותנים, אנחנו מנרמלים את זה. זאת אומרת, וזה הביקורת שלי גם. אמרתי לך, בתור נער צעיר, כשהייתי הולך, אנשים היו יורקים והיו אומרים לי, דרוס כל דוס השמדיה, משתמט חרה. היום אף אחד לא אומר את זה. ואני חושב שכן צריך להגיד את זה. כי כשילד או נער חרדי יראה איזה כעס יש כלפיו, הוא ישאל שאלות. זה ישפיע, זה ישנה. אני לא יודע כמה שנים עד שדבר כזה יכול לקרות, כי שוב, כמו שאתה ניתחת קודם, ואני מסכים, נתניהו, הרי שמעון פרס הלך לישון באותן בחירות. כן. מנצח. ברור. וגם מפסיד. ברור, ומאז המדינה בהתמוטטות. אני לא יודע אם הוא היה במודעות מלאה למשמעות, אבל זה חזק, זה בדיוק מה שדיברת. שמעון פרס בא ואמר, היהודים ניצחו את הישראלים. היהודים ניצחו את הישראלים. נכון, כי אז היה את המשפט שלו. כי אז היה את המשפט... נתניהו בגאונותו, וזה לא מחמאה. אבל זה נכון, זה נכון. הוא ייצר... פילוג בעם היהודי, במדינה. הוא ייצר הגדרה חדשה. כן. זה עזר לו להפוך למעשה את כל מתנגדיו. אני רואה... את כל מתנגדיו לשמאל, כן. למרות שרבים מהמפגינים נגד הממשלה בשנה... הם ימנים, מצביעי ימין. הם ממש לא שמאלנים. שלא לדבר על הליכוד, שהראשי תיבות מח"ל זה מפלגה חברתית ליברלית, איפה, מה קרה לפשיזם פתאום נהיו קיצונים ימנים, איפה הליכוד? איפה המפד"ל גם של פעם, עזוב. אוקיי, אז אתה אומר מה הבעיה שהשמאל... אז אני אומר, אז השמאל, קודם כל, השמאל, זה שהשמאל, אני לא מדבר על המנהיגים, המנהיגים צורכים ועושים, אבל כל מנהיג אני יודע, דבר ראשון, הם בוגדים בקהל שלהם. אוקיי? בכלל, הציבור החילוני בוגד בקהל, להבדיל מהחברי כנסת החרדים, מה לעשות? אין אמונה בפוליטיקאים. אם יבוא היום בני גנץ ויגיד, אני נשבע לגייס את כל החרדים, אני יודע שזה לא יקרה, כי הוא שקרן. הוא יחתום מחר ברית קואליציה עם החרדים וייתן להם מה שהם רוצים, ואני יודע את זה, כי כבר הוא עשה את זה כמעט. ואם שר יבוא ויגיד, אני לא אחבור לביבי, הוא שקרן. כולם שקרנים. אגב, הפוליטיקאי היחיד שאני מחזיק ממנו שלא שיקר, זה ליברמן. היחיד. שעומד במילתו. שנים. היחיד. כל השאר מוכרים את נפשם ונשמתם. למעט מהחרדים. הם מוכרים את נפשם, מה שנקרא, אבל בשביל הציבור שמבחינתם לשבת בכנסת, זה למכור את נפשם. כי הם לא ציונים.
ואני מזכיר לך... אופטימי. אני ממש לא אופטימי. אני לא אופטימי. אני אומר, אני מצטט את מה שכתוב בתנ"ך. כי אם אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני. אני חוזר לנושא של היהדות. כל עוד שאנחנו לא נדבר, לפחות בשפה היהדות, אני לא רואה פה תקווה, אני רואה פה פילוג, אני רואה פה מלחמת אחים. אבל זה מעניין אותי, כי ברור שהחלק בשמאל שמזלזל ובז למסורתיות, לאמונה, ליהדות, ברור שאין לו סיכוי לקבל רבע אוזן של בן אדם מרוב הציבור, כי הרוב מאמינים, הרוב מסורתיים, זה שורש נורא עמוק כן, פעם היו מדליקים נר לרבי מאיר בעל הנס, היום זה לביבי. לא משנה, כן. זה נורא. בקיצור ולעניין, אז השמאל, ברכה לי לשנייה המחשבה. מה שאני מנסה להבין זה שלא רק שאנחנו צריכים להפסיק לזלזל ביהדות, אתה אומר אנחנו צריכים לחזור ולדבר את השפה הזאת. חד משמעית. למה? זה יעשה לנו קבלה יותר, נגיד, בקהלים חדשים? כי נפסיק להיות בזים ומזלזלים? לא, אותי לא מעניין לחפש קהל, אותי מעניין להחזיר חדש ימינו כקדם. אני רוצה להחזיר עטרה ליושנה. המדינה קמה... המונופול הזה, מי יוותר עליו? אם תתחיל לדבר יהודית, אבל תבוא עם החידושים שלך... השינוי יבוא מלמטה, השינוי, יש כבר את זה היום, יש בתי מדרש. יש בתי מדרש כבר. נגד... אין לי בעיה, מלחמה אידיאולוגית. רגע, שנייה. כמו שנייה, לא נכון, ככל שאנחנו... אני יודע, ברור לי. אני אומר, השינוי יתחיל מלמטה. ככל שיקומו יותר בתי מדרש חילונים, ככל שיותר ויותר נערים ונערות צעירים ילמדו את התלמוד ויבינו את מקור היהדות ויבינו איך התורה נדרשת בי"ג עיקרים ויבינו את המשפטי, את האקטיביזם המשפטי שעברה היהדות לכל אורך השנים על ידי חז"ל, הם יוכלו להשתמש בכלים האלה מאוד מאוד מול. ובדיוק כמו שיש בית מדרש חרדי, מחר יקימו בית מדרש חילוני, ואז אני מקווה שילכו לבג"ץ ויגידו מגיע לנו זכויות גם כמו בית מדרש חרדי. ככה מחוללים שינוי. נכון שלצערי הרב הרבנות במדינת ישראל היא עדיין מונופול בכל הנושא של נישואין וגירושין, נכון, אבל לכן אני כעורך דין תמיד אומר ללקוחות שלי, אל תתחתנו, אל תקנה אותה. אתה גבר לא אמור לקנות את האישה, אתם אמורים לאהוב. אז בואו נעשה לכם הסכם אהבה ורק תאהבו. עכשיו יש לי שאלה שאני מחפש קצת מילים להגדיר תחושה נורא חזקה שלי. אתה יכול אבל להסביר לי בשכל למה זה כל כך חזק? מה? המסורתיות, החיבור לדבר הזה. ברור! כי יש לנו עוגן של למעלה מ2000 שנה. מה אתה רוצה? מה זה למה חזק? אנחנו לא עם תלוש. מה שהחזיק אותנו במשך האלפי שנים האלה זה המסורת שלנו. המדינה הזאת הוקמה כי אנחנו היינו בדלנים, כי היינו יהודים ואנחנו לא הצלחנו להיטמע. נקודה. המדינת ישראל היא פסיק בהיסטוריה שלנו. המדינה מחר יכולה להיחרב, היהדות תימשך. נקודה. אז ברור. מי זה אותו בן אדם שבא ואומר לי אני לא רואה את עצמי כיהודי? מי אתה? מחר יבוא היטלר חדש, דבר ראשון יסתכל ויגיד לך אתה יהודי, לא תצליח לברוח מזה. די, ניסיתי, אני כעם, ניסיתי במשך 2000 שנה לברוח מהיהדות שלי. אני כעם, היינו מראשי מחוללי האמנציפציה, רצינו להיטמע, להשתלב כמה שיותר. השכלה, הכל, למה? כי מה רצינו? רצינו להיות הם. אפרופו שאני רציתי להיות הם, הצ'קנזים, אוקיי? אין להיות הם. הם לא נתנו לנו להיות הם לא נתנו לנו, הם תמיד הזכירו לנו את היהדות שלנו, לעולם ועד. אוקיי, ובאידיאל, אני חפשתי פשוט... אז אני אומר לך, 2000 שנה, מה זה החילוניות? מה זה החילוניות הליברלית? כמה היסטוריה יש להם? כמה ידע יש להם? כלום. מדע, 50, 70, 100 שנה. מה זה 100 שנה מול היסטוריה ואמונה? אוקיי, ואיך אתה מדמיין שהשיחה הזאת חוזרת? אגב, בשנות ה-80 עוד, אם אני לא טועה, יש איזשהו מאמר שהוא למעשה נאום של ישראל סגל. האיש יקר, אני פגשתי אותו הרבה. אני יודע, אני פגשתי אותו הרבה. חסידים, אני לא טועה, במאה שערים. פחד סגל, ירושלמרס, כן, ירושלמרס. והוא צעק הוא אח של דון סגל.
של? רב דון סגל. כן, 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 כן. שלא ישב עליו. הוא צעק שמה, אתם מפקירים את התיאולוגיה, את הטקסט. לחרדים. אל תתפלאו שיהיה להם מונופול. אל תבכו. הנה. ואתה אומר, חייבים לחזור. זיכרונו לברכה, צדק בכל מילה. לשים את היד על זה ביום, בחזרה. תמיד. וזה יהיה פשוט תהליכי. ששואלים אותי תמיד, מה אתה קודם, ישראלי או יהודי? התשובה שלי מאוד ברורה. אני יהודי, הייתי ויהודי אשאר. לפני המדינה ואחרי המדינה. המדינה, מבחינתי, המדינה היא זמנית. אני אומר את זה בצורה ברורה, אני כן. תקשיב, אז אני אומר לך, המדינה היא זמנית, מהסיבה המאוד פשוטה. כי היהדות היא הרבה יותר נצחית מהמדינה. העם היהודי לאורך כל ההיסטוריה ידע הרבה חורבנים, ואנחנו, ההיסטוריה מה זה חוזרת, חבל על הזמן, בדיוק כמו שבית המקדש נחרב בגלל הקנאות הדתית, אני מזכיר לך, קמצא ובר קמצא זה לא בגלל שנאת חינם, אלא בגלל רב זכריה שלא נתן להקריב את הקורבן. כן? ענוונותו של רב זכריה, גאוותנותו. ולשם אנחנו כרגע הולכים. אגב, וזו פעם ראשונה שאני מאמין כל כך לחז"ל, שהם אומרים שבעקבתא דמשיחא, האמת תהיה נהדרת, בלשון היעדרות. כן. אף פעם לא הבנתי איך האמת יכולה להיות נהדרת. הנה, זו התקופה שלנו, אחי, אין שום... עובדה, אתה תראה מול העיניים שלך משהו, זה יפרש את זה ככה, וזה יפרש את זה ככה. כאילו, אתה אומר באופן כללי, גם בחדשות. כן, הכל, אנחנו כבר אין שיח לצערי. הפופוליזם מביא לפשוט פייקים. הכל, לא רק פייקים, הכל קצר, הכל מסרים קצרים. אני נושא בגאווה את זה שאני חופר. שאני עכשיו יוצא לדייטים או מדבר עם מי שאני אומר, רגע, אני חייב להזהיר אותך. אני מהאנשים החופרים, לא מתאים? ביי. עדיף להגיד בטלפון. לא, תרבות, זו תרבות שיח. כן, אני גם חופר. היום קוראים לזה חופר, אתה מבין? כמו שקראו לי אז חכמולוג, כי שאלתי שאלות. נכון, אנחנו יהודים, לא, כי זה המסורת שלנו, במשך אלפי שנים חפרנו. לא בגלל הישיבות, כי אנחנו יהודים. אני נושא את היהדות על כתפיי. הלוואי, עכשיו אני חייב להגיד וידוי. הלוואי, ולא הייתי יהודי. אוקיי. הלוואי, אני רואה את הגויים, יש לי איזו ידידה גויה בחו"ל, היא יושבת, הראש שלה. הלוואי, בלי המחשבות שיש. לא, אבל מה שיפה, אתה לא בורח בגלל זה מהיהדות. לא. אלא אתה אומר, אוקיי, אם זה מה זה מה יש, אני מנצח. כן. זה מה שמישהי אמרה לי אז. מי הולך עד הסוף? מישהי אומרת לי, תגיד לי, אותה אחת שישבתי איתה ודיברנו יהדות, היא אומרת לי, אז למה אתה מגדיר את עצמך יהודי? כי זה מה שאני... אמרתי לה, לא, האמת היא, 2000 שנה אני מנסה לברוח מזה, לא הולך לי. ושאלתי אותה שאלה, נניח, את עכשיו איתי, החברה אהובת נפשי, ואת יום אחד באה הביתה, רואה אותי עם חברה שלך. מה תגידי לי באותו רגע? האם המילה יהודי ייכנס איפשהו? היא אמרה לי, ברור, בכנות וביושר. אמרתי, נו, מה את רוצה? לכן אני יהודי, so, yes, היהודי אני, fuck you all, I'm Jewish, proud Jewish. אוקיי. יפה. לא, אצלי יש איזשהו משהו שסתם, אני כל שבוע נפגש עם אחד הבנים שלי, הוא מגיע אליי לאיזה 2-3, ויש לנו דיונים בלי סוף, ואנחנו שתי קצוות, כמו שאתה מכיר. ידוע. יודע. וכאילו, אני מאוד מחובר לקטע שכל המסורת והמורשת היא מורשת, היא מסורת. כן. אני גם לא מחויב לה, אבל היא גם לא ההגדרה... זה לא החוקה. המלאה, העכשווית. אני מייחס שנת האפס של הדבר החדש, ששוב, אני נגד שהוא יזרוק את מה שהיה קודם. אבל זה הקמת המדינה. המדינה הוקמה הרבה לפני שהוקמה. והעבודה שלנו בעולם, בתפיסה שלי, שוב, יכול להיות שאני חי באילוז'ן, הכל טוב, היא איך אנחנו מסתדרים ומבטנים גם פנימית בין הקבוצות והשבטים השונים, שהמדינה תישאר כמה שיותר לא זמנית. יפה. זאת אומרת, אני לא רוצה... אני מסכים. של זה זמני, אני יודע שזה פסיק מההיסטוריה. לא, חלילה. אז מה? רגע, זהו, אז אני... זה הנושא, זה נקודת ההתחלה. זה המסגרת שעליה אנחנו רבים. נכון. עיין ערך שיטת הממשל פה, כן. המהפכה המשפטית,
הנושא הביטחוני, הנושא הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כאילו זה הנושאים האדוקים, אז אני בעד להתעסק עם העבר ובעד לקחת מהעבר מה שאנחנו חושבים שהוא נכון, תראה. אבל לא לחזור לשורש, אנחנו יהודים, אנחנו פה בארץ, רגע, אז אני רוצה להגיד, ולהיות נחושים מול האויבים שלנו, אני לא אומר שאנחנו לא צריכים להיות חזקים, אבל אני אומר, המוטו הוא לא, נקודת הסיום היא לא ארץ ישראל השלמה, נגיד. ארץ ישראל ניתנה לעם היהודי בעקבות אשמת טראומה של הגויים על רציחת העם היהודי. אילולי יהדותנו, לא, אין לנו כאן שום זכות קיום. אנחנו כבשנו כאן את המקום הזה, נקודה. סבבה. ואז הסיבה היחידה שיש לנו איזושהי זכות לגור בארץ ישראל, זה המסורת. זה לא מסורת, לא המסורת, זה היהדות שלנו. סליחה, המסורת היהודית. לא מסורת יהודית, לא, מסורת זה כללים, זה חוקים, זה סיפורים, לא. אנחנו כיהודים נטבחנו, נהרגנו בשל היותנו יהודים בשואה, ובמשך אלפי שנים נרדפים בשל יהדותנו. כל הזכות שלנו כאן זה בשל יהדותנו. האם זה בגלל התורה או לא התורה? ברור שזה בגלל, ברור שהיסטורית היינו פעם לפני 2000 שנה אחרת, לא היינו יושבים פה היום. למה קיבלנו את זה? נכון, קיבלנו את זה בגלל, האו"ם החליט, קיבלנו את זה מכוח חוק, כן? לא מכוח קושן תורני. אבל עדיין קיבלנו את זה כי לאורך ההיסטוריה, מה לעשות? עובדתית, אבל גם היום מתווכחים על זה. היהדות הייתה לפני הנצרות, הייתה לפני האסלאם, מה לעשות? בית המקדש היה כאן, אין ספק, אין חולקין. האם היו מלא בתי מקדשות? ברור, זה גם ברור. אבל אין סתירה, שוב, המורכבות, סבבה? אין סתירה. כן. ולכן אני אומר, כן, הזכות קיום, אני לא מוכן לברוח משם. לא, אני קודם כל כאן כי אני יהודי, זו מדינת היהודים. וכיהודי אני צריך לכבד את הגר שגר איתי. כיהודי אני צריך להגן על אותו אחד שבסילואן המתנחלים חוטפים לו את הבית. כי זכרת כי גרים הייתם בארץ מצרים. זה נקרא גר ותושב. כיהודי אני עושה את זה. וכיהודי אני דורש שכל אחי היהודים יתגייסו. כיהודי. לא כאזרח המדינה. לא מעניין אותי המדינה. מעניין אותי קודם כל כיהודי. וביום שאנחנו כולנו נדבר את השפה הזאת, שיש לנו ערבות הדדית כיהודי ליהודי, ושאנחנו היינו בגלות כיהודי ליהודי, אז אני בטוח שדבר ראשון... וזה נותן מקום אבל גם לאמירה, ושוב, אני לא זוכר אם אמרתי את זה קודם או לא, אני כשמאל לא בשום מוחלטות לגבי פתרון ספציפי, גם לא פתרון שתי המדינות, יש פתרונות אחרים שמשאירים את ההתנחלויות ואת האפשרות שלנו לגור בגדה המערבית, שתי מדינות מולדת אחת, קונפדרציה, לא משנה, אבל אני רק בא ואומר, הסיפור היהודי הזה בעיניך יכול להכיל את האופציה שכן, זה שלי, וכן, קיבלתי אותה מאלוהים, כך אומרת המסורת, כך אומרת היהדות, שנייה, אבל זה לא אומר שאני חייבת את זה. נכון. ויכול להיות שבקונסטלציה מסוימת, הזכות שזה שלי היא גם לוותר תמורת משהו אחר. עד שאנחנו לא... כי כרגע זה הולך בצורה אחידה. התשובה היא מאוד פשוטה. עם הציונות דתית. ברור. שלנו נקודה ברור, כי אני אמרתי עוד פעם, כי עד, עכשיו אנחנו נעבור לשאלה, יופי, אז דיברנו על היהדות, עכשיו נדבר לגבי השטחים, שהציבור החילוני, מה שנקרא, בא אני לא מחבר את זה בשום צורה שהיא ליהדות, את השטחים, אוקיי? שום צורה שהיא. באופן אישי, אני לא מחבר את זה שום צורה ליהדות. להפך, אני חושב שעל פי יהדות אני חוזר עוד פעם על הציווי, ומה שנקרא, וגר ותושב לא תענו, וזכרתם כי גרים הייתם בארץ מצרים. אני לא מאמין בשלום עם המוסלמים, השכנים, לא מאמין בשלום, מאמין ביחסי, מה שנקרא, שכנות, שיחסי שכנות צריכים להיות מאוד מאוד ברורים, קיר הברזל של ז'בוטינסקי מבחינתי, אני מאוד מחובר לזה. אבל קיר הברזל הוא כדי להגיע אחרי זה. נכון. כדי להגיע נכון, שאנחנו נבוא מעמדת כוח ולא מעמדת חולשה, נכון. אז... זאת אומרת, אני חושב שיכולה להיות פרשנות מההגות התורנית של... מההגות היהודית, לא תורנית. סליחה. אתה רואה? הנה. זהו. אתה שם לב כן. זה הנקודה, תורנית לא, וזה פאקינג תורנית, זה פסיק מהיהדות. יש ספרים חיצוניים, יש עולם הגות שלם, רוזנצוויג ומה לא. יש מקום להגיע גם המדינה קמה מהגות יהודית. מתוך הטקסט, להגיע גם למקום של לעשות הסדרים מדיניים, לוותר על שטח,
במידה וזה נכון, במידה וזה נכון, הסכם כמו בוודאי. לא משנה, אני לא נכנס בוודאי. לדיון הזה בכלל. כיהודי. אתה אומר אבל כיהודי, כן, יש כתפיסה לזה יהודית, מקום. ברגע שאנחנו לא מדברים את השפה הזאת, ברחנו, הם מחליטים. די, השיח אחר, אין לנו שיח, לא עם הכיפות סרוגות, מה שנקרא נערי הגבעות והכל, אין לנו שיח, השיח שונה לגמרי. הם שיח אידיאולוגי של אמונה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הארץ וזו ארצנו וזו גם כן וכו' וכו'. ואנחנו מצווים כמובן, כל פסיעה שאני הולך אני מיישב את ארץ ישראל, וכל מקום שאני עושה בו ברכה אני מעלה ניצוצות וכו' וכו' וכו'. אוקיי, ולצד מה שנקרא, התפיסה של, אתה יודע מה, זה אפילו לא תפיסה של אידיאולוגיה אחרת, כי רוב הציבור החילוני, כאילו בחיית רבק, עזוב אותי מההתנחלות. עזוב אותי. אתה מבין? עזוב אותי משם. נהרג מתנחל או משהו כזה, צבועים יהיו האנשים אם יגידו שאין הבדל בין דם לדם. מה זאת אומרת? לא הבנתי. האם זה, כשמחבל יורה בתל אביב, מול מחבל יורה בשטחים, זה אותו התייחסות? ברור שלא. מבחינת התקשורת, הרעש, ברור שלא. למה? צבועים פה במדינה, כי יש פה איזושהי מין הבנה. אתה גר שם, יכול להיות שאתה תמות שם. אני לא רוצה את זה. לא אידיאולוגיה, נכון? הוא אידיאולוג, אני לא. סבבה? לצורך הדיון. אוקיי. נכון? אז... זאת אומרת, אז מה אני אומר? אז האידיאולוגיה... אני הלכתי לגור שם 10 שנה עם ילדים. כן. במודעות. כן, הנה, אידיאולוגיה. זה למקום שיש בו סיכון. ובן אדם אידיאולוג, בן אדם שיש בו אמונה, הוא לעולם ינצח את הבן אדם הלא מאמין, נקודה. אנחנו צריכים להיות מאמינים. ברור, אין סיכוי. גם יהודית, גם שמאלנית. אין שום סתירה, אני אמרתי, מה שאני אמרתי. אני בעודי מה שנקרא בועל נידה, אומר ברוך הטוב והמטיב. וצטט אותי. אני לא רואה שום סתירה. שום סתירה באמונתי שהקדוש ברוך הוא נמצא איתי בכל צעד ושעל שהוא איתי. ששואלים אותי כל הזמן איפה הוא היה, איפה אלוהים היה בשואה, אתה יודע מה אני אומר? בשואה. ואיפה הוא היה ב7 באוקטובר? בכפר עזה. ניר עוז. הוא היה שם. בנובה. והתבייש בנו. למה? למה? בגלל המלחמה שיש בתוכנו. וכשאנחנו חלשים, כשאנחנו נלחמים, אנחנו נחלשים, בדיוק, כשאנחנו חלשים, יש משפט מאוד מאוד ידוע. תמיד, אתה יודע, תמיד אני אומר, בתפילת ראש השנה, נכון, יש את המוסף הארוך, מהגע, עם התקיעות, מלכויות, זיכרונות ושופרות. וכל הנושא הזה מאוד פשוט. אין עם בלי מלך ומלך בלי עם. זאת אומרת, אלוהים לא יכול להיות אלוהים אם אנחנו לא מאמיניו. נקודה. מאוד פשוט, וברגע שאנחנו מתבחבשים בעצמנו ולא עוסקים באמונה, אנחנו נופלים. כוחנו באחדותנו. עכשיו, המנהיגים ידעו את זה, נכון, זה מיסטי. זה מיסטי, נכון, חד משמעית מיסטי. תסביר לי מבחינה רציונלית למה במשך 2000 שנה שונאים אותנו. לא יודע, אם תסביר לי רציונלית, אני אקבל. כשהיינו עשירים שנו, כשהיינו עניים שנו, כשהיה לנו כסף, אתה יודע, בכל מצב תמיד היינו אשמים באיזשהו משהו. אז כן, אז תקרא לזה משהו מיסטי או לא משהו, ברור שמשהו מיסטי, אני מאמין כל מה שקורה זה עם איזושהי סיבה ומסובב ואיזושהי הכוונה, אני לא יודע מה המשמעות, אני לא יודע לפרש אותה, אני בחיים לא יודע לפרש אותה, כי אני כולה בן אדם. כן. אוקיי, אנחנו כבר על 1.25 שעה. וואו. מדהים, אבל אותי מאוד מעניין. מה עובר עליך בטירוף הזה? אני אולי טיפה על היותר אישי, פחות רעיוני. מה עובר עליי בטירוף? האמת היא מאוד קשה לי. אצלנו זה מעורבב. מאוד מאוד קשה לי. כי כל המשפחה שלי, כאמור, כולם חרדים. ולא יודע מה קרה גם, אגב, בציבור החרדי הליטאי, כשאני הייתי ילד, היינו מאוד שמאלנים מבחינה מדינית. הרב שך היה מה זה שמאלני, באמת. אגב, הוא תלה דגל ישראל. בפונוביץ' היה תלוי דגל ישראל. אתה מכיר את הסיפור שפעם בחורים באישון לילה, אני מדבר איתך לפני 60 שנה, בחורים באישון לילה הגיעו לישיבת פונוביץ' וקראו את הדגל. אתה יודע מה הרב שך עשה? אתה יודע איזה עונש הם קיבלו? לא. לתפור את הדגל קרעים קרעים ואותו דגל נתלה בישיבה. אתה יודע את זה?
מכל הקרעים הם תפרו את זה וזה נתלה בישיבה. מה יעשה שאויו? ואני רואה, קשה לי. אני רואה את ההקצנה. אתה יודע, כשהייתי בישיבת תפרח לפני 40 שנה, היה שם איזה אחד חניוק, שהוא היה מסתובב עם סלים, וכל יום שישי הוא היה תולה מודעות שבמוצאי שבת יש אוטובוס עם הפרדה מתפרח לבני ברק. אני מדבר איתך לפני למעלה מ-40 שנה. אנחנו הבחורים, כל החניוקים היו צוחקים עליו. היו איזה חניוק שהוא מה הפרדה, מה הוא משוגע והכל. ותראה מה קרה, היום זה נורמה אצל הציבור החרדי. זאת אומרת, ואני רואה את זה מול העיניים שלי קורה, איך שפעם לא היה הלכה, היום נהייתה כאילו כבר נורמה. וזה מאוד מאוד מטריד, ולצערי הרב, אני לא רואה אף רב בעל שיעור קומה שמעז לדפוק על השולחן, אין כאלה רבנים. יש איזה אחד הרב לייבל או משהו, אבל כולם הורגים אותו, מה שנקרא, ויוצאים כנגדו בקריאות. אין, וגם בציבור הכיפות סרוגות, המנהיגים, הכיפות סרוגות האמוניות, אלוהים ישמור ויעזור, הם יותר גרועים מבחינתי ממשיחי שקר. אני רואה אותם מסתובבים לפני קרב, והעיניים שלהם זורחות בורקות, מריירים, הישועה הגדולה קרבה ובאה. כובשים את עזה בחזרה. השם ישמור ויעזור, כאילו... ובכלל גם, פתאום עכשיו, כל הקטע האמונה, הקדוש ברוך הוא מציל אותנו. איפה האשתדלס? איפה השליחים שלו? דברו על השליחים שלו. דברו על השליחים, אתם מאמצים את התפיסה החרדית, הפרושית הנוראית הזאת, עוד פעם. איפה כל המורכבות הזאת והמגמה המקצינה והמשסה ומרחיקה? לוקח אותי לחבר את האנשים, לוקח אותי באופן אישי, לחבר את כל בן אדם שאני מכיר ליהדותו. זו השליחות שלי. זה, לא, כן, זה מה שאני מרגיש שהשליחות שלי זה להפיץ את האור של היהדות בדרך אחרת. זה לתת ליהודי שיוכל להסתכל, שלא יתבייש ביהדותו, שהיהדות היא לא, כי איך אח שלי בא אליי ואומר לי, אבל רגע, אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, אז למה אתה לא שומר את התורה? ואני גיחכתי עליו ואמרתי לו, מה הקשר בין הקדוש ברוך הוא לתורה? התורה בן אדם אמר אותה, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה הוא רוצה מאיתנו? כופר! כן, כתבת איזשהו פוסט שכל הקטע הוא האי-מודעות, הספק. הספק, זה המהות היהדות. אברהם אבינו היה כופר הראשון, כפר בעיקר, כפר בכל מה שאנשים האמינו, והאמין בלא נודע. זה להיות יהודי, להאמין בלא נודע. זה מה שאני עושה, ואני עושה מוזיקה, ואני משתדל, מה שנקרא, לעשות טוב בעצמי ובסביבה שלי. אני באופן אישי, קשה לי עם ההפגנות, אני לא הולך להפגין, לא כי אני לא תומך במפגינים, אלא כי אני בפוסט-טראומה עוד ממלחמת לבנון השנייה, בתור טנקיסט שאני נלחם, וקשה לי. קשה לי להיות במקומות הומי אדם ובצעקות וברעשים ובזיקוקים, ובטח לראות אלימות של שוטרים, זה מחזיר אותי יותר ישר למקומות לא נעימים בנפשי. אגב, אלימות של שוטרים, בוא רגע לא נתבלבל, אפרופו, אני מאוד אסוציאטיבי, בתור ילד הייתי הולך להפגנות בר אילן, והייתי אוכל שם מעלות חבל על הזמן, קראנו לזה ביידיש מגייקס. מה זה? אכלתי מגייקס? וואי, מה השוטרים? אבל מה? הגיע לנו, זרקנו עליהם טיטולים. טוב, אתה אופטימי? יש לך תקווה שהדבר הזה יכול לקרות? כי שוב... אני אופטימי בדבר אחד. השנייה, שהרבה מאבקים פה מתנהלים באופן הזה, שכאילו מחפשים איזושהי פשרה. ואתה בא ואומר, בוא, אנחנו צריכים לעשות מהפכה. כן. אנחנו צריכים לקחת, לא מהחרדים, להישאר גם אצלם, אבל לקחת את הקושן... לתבוע בעלות על היהדות חזרה. קושן על הבעלות. תודה, כן. תקראו את יצחק בשביט זינגר. לא כדי למחוק אותם. לא! מה פתאום? אלו ואלו דברי אלוהים חיים מבחינתי, יש לי סיי. לא רק הרב שם. כן, וכשאני נמצא עם חרדים, זה בדיוק מה שקורה איתם. הם לא, הם מדברים איתי, ואז הם מבינים שהם לא כוחות. כי יש לי סיי. אתה רואה איזה ויז'ן שזה קורה? זה קורה לי כל חרדי. שאני פוגש אותו זה קורה, אז זה יכול לקרות למלא. השאלה אם השיפט הזה יכול לקרות. שהם ישחררו ויתנו גם לציבור החילוני מקום סביב
השולחן. אני לא מעניין אותי, אני אף פעם לא ביקשתי ממישהו שישחרר אותי. את החופש אני לוקח. לא, תקשיב טוב. אתה רוצה, אתה אומר, השאלה אם הם ייתנו. אני לא צריך שהם ייתנו. אני צריך לבוא מבפנים. אני עברתי כל כך הרבה שינויים בחיים שלי. ברמה האישית, אף אחד לא נתן לי. אני מדבר שינוי. אותו דבר. תפיסות. ברגע שהציבור... הכיתוב הזה מטורף, והשליטה הבלעדית של האורתודוקסיה, בעיקר החרדית, על מוסדות המדינה, עושים פה דברים בעולם שאנחנו נגדם. עיין ערך 400,000 חסרי דת שלא יכולים להתחתן. זה יכול, אגב, זה אמירה פסיכית. זה יכול להשתנות. שגיור לא אורתודוקסי לא מתקבל. בארץ. כן. אבל אם הוא עשה את זה בחו"ל כן מתקבל. הזוי לגמרי. אתה רוצה לעשות שינויים. שוב, לא כדי לקחת להם. לתת גם לך. אגב, אני חייב למען ההוגנות והיושר. אני חייב להגיד משהו מאוד ברור בטח יש לי. למען ההוגנות והיושר, אני חייב להגיד משהו. אני עושה המון הסכמי הורות לזוגות חד-מיניים וכולי, כדי שיקבלו צו הורות פסיקתי. ותמיד אני מסביר ללקוחות שלי, החמודים, הזוגות בנות שבאות אליי, או זוג בנים, אני מסביר להם מה זה צו הורות פסיקתי. ואני אומר להם, אתם יודעים מה זה צו הורות פסיקתי? כי אתם הורים מכוח פסק, לא מכוח החוק. זאת אומרת, על פי החוק, כל ההורות שאתם רשומים עכשיו במשרד הפנים כהורה, זה מכוח החלטה של בית משפט העליון. ואז אני... שבנוי על חוק שאפשר לשנות, לא שבנוי, לא. ממש לא בנוי על חוק. ממש לא, שזה בנוי על נדבך אחר. של זוגיות בכלל, האם ניתן להיות זוגיות בקרב בני אותו מין. שנדבך אחר, האם ניתן בכלל, האם אפשר לקרוא לזה זוגיות מבחינת שווי זכויות, מבחינת לטוס באל על. כל הדברים האלה זה פרי פסיקה מדהימה של הגאון הגדול, מת עליו, אהרון ברק השופט, שהוא גאון גדול, הוא ליטווישר, הוא גם ליטאי אגב, לא סתם הוא מטריף את החרדים. היחיד שדיבר בשפה של החרדים זה הוא, אתה קורא את הפסקי דין שלו זה חבורס, ממש כמו חבורה בישיבה. אבל מה הוא עשה בעצם? מה שהחרדים עושים בהלכה, הוא עשה בחוק. לקח את החוק, הכניס, טק, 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 עשה פה יצירה. ייצור מחדש. חוקק חוק, הפך את מדינת ישראל לליברלית. ואז הציבור הימני צעק כל הזמן, שני החוקים שהליכוד... כבוד האדם וחירותו וחופש העיסוק. אבל תראה איזה גאון הוא היה, כי כשחוקקו את החוק כבוד האדם וחירותו, היה רשום שם את המילה שוויון. וביום שחוקקו את החוק, המילה שוויון נמחקה ב-X גדול בלחץ החרדים והערבים. ואז טענה אליס מילר, שהיא רוצה להיות טייסת, אמרו אין שוויון, והמדינה אמרה, לא רק שאין שוויון, אנחנו מחקנו את המילה שוויון במודע, מכבוד האדם וחירותו, כי אנחנו לא רוצים שוויון. אתה יודע מה הוא אמר, הגויין הגדול הזה? לא צריך בכלל שהמילה שוויון תהיה כתובה. בעצם זה שאתם פוגעים בשוויון, פגעתם בכבוד האדם שלה. מה הוא עשה בעצם? הכניס את השוויון מהדלת האחורית. תודה רבה. אז אני מבין את הביקורת שיש להם, אבל אני חייב להגיד דבר אחד. אין אף אחד עם אומץ לחוקק חוקים ראויים עד היום. הם הכל זורקים לבגץ, והם מחכים שבגץ יפסול, ואז הם יגידו, אופ, זה לא אנחנו, זה בגץ. כי אנחנו חיים במדינה שאף אחד לא לוקח אחריות. אז אם אתה שואל אותי מה אני עושה, אני לוקח אחריות על עצמי, על הסובבים שלי, ואני מנסה להשפיע בכל דרך שאני יכול, שאנשים יאהבו את היהדות, ובעצם ידברו בשפה היהודית, ולא יתביישו ביהדות שלהם. יש לך איזשהו משהו אופטימי לסיים איתו? ברור. ברור. אתה אמרת... האופטימיות שלי זה שהעם היהודי והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אני מאמין גדול שהעם היהודי הוא ימשיך, גם אם המדינה תהיה וגם אם היא לא תהיה. וזה הכוח שיש לי. אני מאמין שהמדינה תישאר, באיזה דבר היא תישאר, אני לא יודע. אני כיהודי הייתי לפני ואני אשאר אחרי, וזה מה שמרגיע אותי. זה האופטימיות. יפה. טוב, איציק, וואו, היה ממש מגניב. אני ממש... תודה גם אני. לקח, כאילו, כבר די מזמן עשינו את זה פעם אחרונה, וזה מגניב עכשיו לעשות את זה ככה בהקלטה ולתת למחשבות. וואי, ממש תודה. דעות דרור. כן. מדהים.
עד כאן הפעם מאזינות ומאזינים, אני מקווה שהיה לכם מעניין. אם הפודקאסט מעניין אתכם, ממש אשמח שתדרגו בספוטיפיי ובאפל פודקאסט, וכמובן שיתופים יתקבלו בשמחה גדולה. ואני מקווה שדברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. לגמרי, אמן אמן. תודה שבתאי. ביי ביי.